כפי שאנחנו יודעים, שבת יותר חמור מיום טוב. יום טוב זה לאו, שבת זה קראת, וזה שזה יותר חמור. אף על פי כן, החמיאו רבותינו ביום טוב יותר משבת מאיזה עניין. מהו? מוקצה. מוקצה שמותר בשבת, אסור ביום טוב. יש מין מוקצה שמותר בשבת, אבל אסור ביום טוב. למה? שמי יבוא לזזל בו. מותר לעשן סיגרה, מותר לבשל, מה זה יום טוב? זה כלום. חס ושלום. יבוא אחר כך לזזל ביום טוב. לכן, עשו את זה גדר. עשו מוקצה שמותר בשבת, עשו ביום טוב. לא כל מוקצה בשבת, מותר בשבת. מוקצה עשו בשבת. לקחת כאלה שמלכתות האסור, להשתמש בו ביום טוב, בשביל סתם חוק פועל עליו, שלא יגנב, שלא יישבר, אסור. אפילו כאלה. מלכתות לאסור, אסור. מה זה? כגון פטיש, שעד הפעם משתמש בו. זה כדי מנחתו לאסור. והוא רוצה לקחת אותו, שכח אותו בגינה, פחד שלא יבוא יקחו אותו, שלא יגנב, שלא יישבר. אסור לקחת אותו. אבל בשביל לתתר אותו, בשביל לפצוע בו אגוז או שקד, יצריך גופו, זה מותר. גם יש כללים בדבר, לא הכל אסור. יש כאלה שמנחתו ליותר. כוס, צלחת, כפית, מזלג, כל זה קטן יותר. אף על פי כן, אסור לשתות אותם בחינם. יש פה כוס, תקח, פה שם אותו פה, מה אכפת לך? למה אתה רוצה בעינם שלו לצורך? בשביל צורך, טוב, אתה רוצה לשתות בו, רוצה לאכול בו, רוצה את המקום שלו, זה נחר. ופה, אתה לוקח אותו מכאן, שם אותו כאן, בלי שום טעם. זה אסור. כן, נמצא שגם בשבת יש דברים שאסור. לא כל מוקצה מותר בשבת. יש מוקצה שמותר בשבת. יש דבר שהוא אסור באכילה. אסור באכילה. אבל מותר בהנאה. מותר לתת אותו בשבת. למה ראוי לבהמה, חיה ועוף, כמו שמותר בהנאה. אבל יש מוקצה שאסור בהנאה. דהיינו, נשפח על בשר, נשפח עליו חלב. בשר וחלב זה אסור בהנאה. זה אסור לתתר אותו ביום שבת. שמע, זה לא מועיל כלום. אסור באכילה, אסור בהנאה. כן, זה אסור לתתר אותו בשבת. זה כולם יודעים. לכן גם כן, קליפות. יש קליפות רואים למאכל בהמה. כמו נגיד, קליפות של בוטיח, קליפות של מלפפון, כל הדברים. הוא שאתה את זה לבהמה, יכול לתת את זה לבהמה. אפילו אין לו בהמה, יש בהמה בעיר. לא חסר בהמות בעולם. כן? יכול לתת את זה לבהמה. כמו שראו לתת את הבהמה, מותר לתת אותו. אם שם אותו על השולחן, ייקח אותו, ישים אותו בתוך האשפה. בתוך פח הזבל. כמה שהיה מולה על השולחן. הוא לא רוצה שישאר כל הזמן בזה על השולחן, זה מותר. למה? ראוי למאכל בהמה. אבל יש מוקצה שלא ראוי למאכל בהמה. כגון קליפות של אגוזים, קליפות של שקדים, קליפות של ביצים. אלה לא ראויים למאכל בהמה. אף בהמה לא תאכל את זה. לכן זה אסור לטטל אותו. אם שאר, שאר במקומו. הוא באדם שיש לו דעת, רוצה צלחת ריקה, שם שם פרוסה אחת של לחם, בצד השני שם הקליפות. מטטל את הצלחת הזאת, אגב שיש שם דבר שהוא מותר, כגון כמשל פרוסה של לחם. אבל אין שם שום דבר, זה אסור. הוא רוצה לשים את הקליפות של אגוזים, של שקדים, בתוך צלחת. זה אסור. אחר כך יהיה אסור, גם לטטל גם את הצלחת אסור. למה שהיא מיוחדת דבר האסור. אם יש גם דבר שהוא מותר, זה מוקצה לדבר אסור ומותר. יש לו פרוסה אחת של לחם, שזה מותר. ויש לו שם את הקליפות שהם אסורים. מטטל את זה אגב שיש שם דבר שהוא מותר, מטטל גם כן דבר שהוא אסור.
כל הדברים האלה לא נדעו בזמן רבותינו דווקא חכמי הגמרא. גם קודם זה, כבר בזמן דוד המלך, כמה אלפים שנים לפני הגמרא, כבר היה העניין של נוקזה. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בגמרא מסכת שבת דף למד. דוד המלך עליו שלום אמר, הודיעיני על שם קצי, מודיעתי מה מהי. בקשה מהקדוש ברוך הוא שיגידו מתי הוא ייפטר. אמר לו, זה סוד, אני לא מגלה לשום אדם, מתי הוא ייפטר. הוא אמר, תגיד רק איזה יום בשבוע ימות. יש כמה ימים, תן איזה יום אחד בשבוע. אמר, כן, בשבת הוא ימות. אמר לו, בוא שעונה, למה ימות בשבת? ימות ביום ראשון. שבת, שתשאר גופה התאורה שלו עד יום ראשון, למה? שימות יום ראשון. אמר לו, לא, אי אפשר. מי את המלך, חיי המלך. זאת אומרת, הגיע שעת מלכותו של שלמה מלך. אני לא יכול לגזור ממנו יום אחד. אמר, טוב, כן ימות יום שישי, אני אבטר לו יום אחד. שהוא יהיה מלך ביום שישי. אמר לו, לא, טוב יום בחצריך, מעד בחרתי. אתה לומד אצלי בתורה, כל המסחר הזה שביא חיו של העולם. אפילו ששלמה מלכה מקריב 1,000 עולות בכל יום, היום שלך, של התורה שלך, שווה 1,000 עולות. כן? לא יותר בעולם, כן? רק ביום שבת. מיד, קיבל עצמו עוד דבר אחד. מי שעוסק בתורה, לא יכול מלחמה ולשתות בו. יום שבת היה מקודש כולו תורה. כל יום שם ודמיד עוסק בתורה. מלאכם מוות לא יכול לגעת. לא תבונך אליך חרעה ולא יקרב אליך. לא יכול לקרב אליו. יום שהיה צריך למות, דוד המלך, אין חכמה ואין תבונה לגוד השם. שלח קדוש ברוך הוא מלאכם מוות לתקף את נשמתו. הוא לא יכול לגעת בו. הוא עוסק בתורה. זה כמו סביבותה אש. לא יכול לגעת בו. מה עשה? זה מתוחבל גדול למלך המוות. נכנס בגינה שלו, יש שם איש הרבה אילנות, הרבה עצים. שאני נעניה בעצים, זה רעש גדול. כאילו אילנים כותפים, עושים אבון. אז הפסיק מהנימות שלו, הלך פשוט לקעות באילנים. ירד את המדרגות, גבר עליו מלך המוות ולקח את השמתו. עליו שלום דוד המלך. שאל מוטל מת על המדרגות. שאלה שלמה המלך, לחכמי הסנהדרין, אבא מת. אבא זה דוד המלך, מת. והחמה נוצאת עליו. נשאר ככה בשם, זה לא טוב. מה אני אעשה שאוכל לטטל אותו? שואל את החכמים, איך מוטל לטטל אותו? עד שאמרו לו, תניח עליו קרניים אחד, תטטל אותו. הגש הכרכר לחם, ראוי לאכילה, אז לכן מטטלים אותו, הוא מדבר היתר. אגב זה לקח את המת, המת לא שווה כלום, מת אסור בהנאה. וכן, מותר יהיה לטטל אותו על ידי כיכר. אפילו בזמנם, בזמן דוד המלך, עוד אסור לטטל, זה מה שהוא מוקצה. כי זה לא דבר חדש, שאנחנו נדשו רבותינו חכמי התלמוד, אלא גם ככה ידע לשנו שם. גם בספר נחמיה, נחמיה בן חכריה, תהיה ראש תקופת הבית. הוא בנה את בית המקדש, בית שני. גם כן הוא כותב בספרו, ראיתי שיש אנשים רשעים, חיילים של שבת, דורכים גדות שלהם בשבת, דורכים ענבים, וכן גם כן, עשה עליהם את המוקצה. עשה עליהם אפילו שתתתלו, כן יש מלאכת לזה, אסור, אסור. כן יש מלאכת לזה, אסור, אסור. אם זה בחינם. וכן זה הדרך. נחמיה גם כן. היה בזמן תחילת תקופת הבית השני, והוא עשר את המוקצה. אז המוקצה לא זה, לא דבר מאוחר. זה דבר שיש לו שרשים אפילו בזמן התלמוד. לפני כן. מעטה צריך לבאר. איזה מוקצה מותר בשבת שאסור ביום טוב? יש שני דברים. האחד, מוקצה דבר שהוא ראוי לאכילת בהמה, ואין ראוי לאכילת אדם. כגון קליפות שאמרתי, או קליפות של אבטיח, או קליפות של מלפפון, דברים שני אחרים לבהמה.
זה אלה הדברים, הם מותרים בשבת. מותר, אדם ששם אותו על המפה, על השולחן, נוסע לקחת את זה, לפוך את זה בתוך השפה, בתוך השפה. מותר. למה? זה ראוי לבחר בהמה. אפילו שהוא אין לו בהמה, אבל יש, בהמות הרבה יש בתוך העיר. לכן זה אסור, לכן מותר. אבל קלפות של אגוזים, קלפות של שקדים, שלא נכנן בהמה, גם בשבת אסורים, כמו שאמרתי כבר. למה לא ראוי לבחר בהמה? בהמה לתוך הקלפות של אגוזים. לכן זה אסור גם כן בטוטול. אז מה עושים? כמו שאמרתי. ויש לו צלחת, הוא צריך לשמר את הקלפות, ישים קודם כל פרוסת לחם, שיהיה דבר היתר. ואחר כך ישים את הקלפות. כשיוצא אחר כך, ייקח את הצלחת, ישפוך אותה בתוך השפה. אגב, דבר שהוא מותר, הוא מתוצא דבר שהוא אסור. כמו שאמרו לו לשלמה המלך, שהמת לא ראוי לשום דבר, אז הוא מתוצא אותו אגב הכיכר שיש עליו. זה כיכר בעצם עליו, לא יתאמה. דבר, באמת לא מתאמה לשייך, תאמה ותארה באמת, בעניין זה. לכן, יכול לשים אותו עליו ולתן אותו. גם פה, ישים בצלחת עצמה. אבל אסור לשים קלפות של אגוזים בצלחת לבד, או קלפות של שקדים. למה? זה מבטל כלי מהכנו, בפירושו. הכלי הזה, היה מותר להתאצל אותו כמו שאני רוצה. זה כלי, צלחת, קשה, זה כלי מחתולי יותר. כשאתה עליו את הקלפות האלה, נאסר לתוצל אותו. זה מבטל כלי מכנו, הכלי היה ראוי, היה מוכן לתוצל אותו במקום לכם מקום. שם שם את הקלפות האלה, כמו שהקלפות האלה אסור לתוצל אותם, ככה כלי נאסר. כמו ששבר את הכלי, זה אסור בשבת. לכן אסור לשים אותו לבד, רק כשישים תוכו דבר של היתר. משל אמרתי פרוסת לחם, או ידעים נמסים בצע אחת, או אגוז אחד. בצד שני הקלפות, גם כזה מותר, כיוון שיש דבר של היתר. כשיש דבר היתר מותר. אפילו מת, שאמרנו שאסור, דווקא מת שהוא ערום, שאין לו מלבושים. וכשיש עליו מלבושים, כיוון שהמלבושים עצמם ראויים לתסגול, בגד, ראוי לתסגול. אז אגב זה בכל זאת יותר טוב. תגיד יחי, דוד המלך היה ערום, הלא היה יושב ולומד, ודאי שהיה עם בגדיו. שאני מלך שהבגדים שלו אסורים בשימוש לאחר. אסור להשתמש שרבתו של מלך, זה בגדים של מלך. אסור למישהו אחר לבוש אותם. אלא מה עושים? צופים אותם. צופים אותם. כן, הבגדים שלו היו אסורים. הוא בעצמו המלך, מת, אי אפשר לתותר אותו. והבגדים שלו אסורים בטוטול, מפני שהם תפשוט של מלך. רואים רק לשרפה. לכן היה אסור עד שישימו עליו את הכיכר, לחם, ואז יטלטלו אותו. אבל מה שכן, כזה דוגמה למה שאמרתי, שישים ביצה או אגוז או פרוסת לחם, שיטלטל אחר כך את הצלחת, שיהיה מותר. יש מחלוקת אם התפילין מותר לתפיל אותם ביום שבת. יש אומרים, תפילין אסור לתפיל אותם בשבת. כמו שאסור לבוש אותם בשבת. מותר לבוש תפילין בשבת? אסור. יש לנו אות של השבת. אות ימיני ומנחם. אז לא צריך לקחת תפילין שהוא אות, לאות על ידיך. לכן, תפילין אסורים בשבת. כמו שהם אסורים, ממילא זה מוקצה. מוקצה לקחת יש לו תיק שיש בו שמה, גם תלית וגם תפילין. אם הוציא את התלית, נשאר תפילין בתוך הכיס, זה כמו הוא מקסה אותו. כמו שאמרתי, שאסור לשים קלפות של אגוזים בתוך צלחת, שעל ידי כך הצלחת לא תוצל אותה, ככה, התיק הזה, היה אפשר, היה כל עוד שהיה בתוכו תלית, מותר, תלית תפשיב אותו. אבל בשקן תפילין, כמו תפילין אסורים, לכן טוב שבני אדם יהיה לו שני תליתות, אחד לשבת ואחד לחול. שיש שבת, ידי בדו, בלי שום דם תפילין. שלא כן, זה קשה מאוד, ממשיך את תלית. אלא אם כן, יש שם סידור. מוציא את התלית,
مش على الصدور. هو ايش له صدور اخر زي متر. עוד דבר שמותר בשבת לאסור ביום טוב, והוא פירות שעמלים מסחורה, לא עמלים לשימוש, לאכול מהם, אלא עמלים מסחורה, כגון מה? סיטונאי. סיטונאי הוא לא אוכל בשביל כמה קילו או שני קילו, הוא אוכל ארגז שלם, וארגז, אפילו שהוא פתוח, ולא משתמש בו. כשיבוא הקניית שהוא חנווני, קונה אותו. זה המוקצה הזה, הגמרא אומרת, מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. רבי יהודה אוסר, רבי שמעון מתיר. הלכה כרבי שמעון ביום שבת. לכן זה מותר. אם נושא אחר כך נותן את הפירות שיש בפנים, רוצה לקחת לדבר לידי יכול, או רוצה לצאת למישהו, מותר. בשבת זה מותר. ביום טוב זה אסור, אסור לחכמים. למה? שלא יזלזלו ביום טוב. כי זה שני הדברים שאמרתי. דבר מקצה שהוא ראוי למאכל בהמה, או מקצה פירות שעומדים לסחורה. שני הדברים האלה, בשבת מותר, ביום טוב אסור. כל זה משום שלא יבוא לזלזל. במידה אנחנו נבין, ביום כיפור, זה לא כמו שבת. אז יחמיד לאנשי. מי ילך לזה ביום כיפור? זה כיפור. לכן, אפילו שהוא אין חמרתו כמו שבת, שבת אסור סקילה, כיפור אין בסקילה, אף הפי כן, סוף סוף בני אדם זרים. לא יבוא לזלזל בו. לכן, ביום כיפורים, זה לא כמו ביום שבת. מה שמותר בשבת, מותר ביום הכיפורים. מה שעשו בשבת, עשו ביום הכיפורים. כולם דין אחד להם. אבל יום טוב, זה קל בעיני הבריאות, שיש שם רק לב. לכן חכמים החמירו ועשו סייג וגדר בשביל עניין של מוקצה. הרמב״ם אומר, הטעם של איסור מוקצה, אם כתוב בפסוק, אם תשיב משבת רגליך, שלא יהיה לוכח של שבת כלוכח בחול. בחול, אדם רץ לפעמים לעבודה שלו, הוא ממהר, ויש אוטו, יאללה, רץ. שישיג את האוטו, כן, זה דוחו של חול. שבת הולך לאט לאט על המענק. מה יש לו לרוץ? מה יש? הוא הולך שקום נחתוק וגמר אותה. הוא הולך, או לשבת עולים טוב. אם הוא הולך בשביל לעשות את המצווה, מותר. מותר לרוץ. כמו שכתוב בגמרא בברכות דבר, אמר בזירה, מראש הייתי רואה שהחכמים רצים לדרשה של רבי יוחנן, הייתי אומר, אלא עושים חילול שבת. למה רצים יום שבת? אסור לרוץ יום שבת. כששמעתי אחר כך, שמע רבי יוחנן, לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה. לעולם, אפילו בשבת. למה? שעושה לרוץ עכשיו, הוא עושה לשם שמיים. הוא לא עושה בשביל סתם, בשביל המקצוע שלו, בשביל העבודה שלו. לכן זה מותר. אמרו, נדעה, נרדפה לדעת את השם, כשחר החומץ שלו. לכן כשהוא הולך לדבר של מצווה, אפילו לא מאוחר. יכול להגיע בזמן. הוא עבד והוא רץ בשביל אהבת התורה. יש לו תשוקה לשמוע את התורה. אפילו שאדם הוא יגיע, הרב עוד לא יגיע, אפילו אחי. הוא מראה את חיבתו למצווה. זה הריצה מראה חיבה לדבר. לכן כתוב במדרש של השירים, גם בזוהר, מלך אסור ברהטים. מה זה מלך אסור ברהטים? מלך שלמה שמוע הקדוש ברוך הוא. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. קשור אותנו עבודות אהבה. אסור. למה? ברהטים. אברהם אבינו עליו שלום, רץ שתי ריצות. האחת, בשראה שלושה אנשים צווים עליו, ואין לו סקלתם. אחר כך, אחרי שישבו לאכול, ואין הבקר רץ אברהם. ברהטים. ריחתה זה ריצה. שניים יחד, רהטים. הוא רץ, אתה כל כך מחבב את המצוות, אני קשור בעבודות אהבה איתך, וגם עם בניך. שגם בניו ירשו את הסגולה הזו. כשיש דבר מצווה, רוצים לעשות דבר מצווה. אז יש לעשות סוכניהם.
הולכים לבית כנסת, לבית מדרש, לכל דבר של מצווה, רצים לזה. זה הריצה מראה חיבה לדבר, מראה אהבה לדבר. אף פי שהוא לא במחר, כמו שאמר דוד המלך, חשתי ולא התמהמהתי. לא שמאוחר לי, אני יכול לחכות מעט, אבל חשתי, מיהרתי. למה? מראה את המצווה, מראה את חיבתו למצווה. זה גם כן הדבר החשוב ביותר. אלף רשבים, שבת, יום טוב, דבר אחד היום. כל פנים זה למדנו שבמוקצה יש איסור ביום טוב יותר מתותר משבת. כל שכן דבר שאסור בשבת, שאסור ביום טוב. למשל, כל עופות שהם חיים, אסור להתחיל אותם. אסור להגביא אותם, אסור להגביא אותם. הם מוקצה. לא רואים לאכילה כמו שהם חיים. אחר שישחט אותה, יהיו רואים לאכילה. ולכן, הם, כמו שהם חיים, מירים את העוף, אסור להרים עוף. אפילו בשביל צורך לאכול. נגיד, למשל, יש לו תרנגולת, שהיא מטילה בצים. כי היא מיוחדת לגדל בצים. והוא רוצה לקחת אותה ביום, ביום טוב, לשחט אותה ולאכול אותה. אסור. אפילו צריך לה, זקוק לה, אין לו דבר אחר. יש לו, זה הבשר היחידי. זה אסור. למה אסור? במוקצה, תקשת אותה בשיש תלבצים או בהמה שהיא עמדת לחליבה, לחלב אותה ונושא מימצון נמלח למשחות אותה לאכול אותה, אסור. אין לה רשות לעשות כך, זה מוקצה. אתה לא, לא רשות, אתה לא רוצה שיגעו בה, זה דבר שמיוחד לביצים, מיוחד לחליבה, זה אסור להשתמש בה ביום טוב, אלא אם כן יתנע עליהם בעוד יום. בעוד יום אמר, תאות הנגולת הזאת, מחליט אני שמחר אני אוכל אותה. אז כמה שיתנע בראש, הכל אף יתנעו. אבל אם לא, לא יתנע, נשאר בסורה, מוקצה. אם יש לו בהמה, או עוף, וראו אותם שהם חונים, ביום טוב ראו אותם שהם חונים. אם ישארו עד הלילה, ימודו. אחר כך יפסיד או הפסיד. הוא רוצה לשחוט אותם, לפני שהם מותו, לשחוט אותם, בשביל שיוכל לאכול אותם, או למכור אותם. אם מותר לעשות דבר כזה, מרן אוסר. אם הייתה תרנגולת הזו מיוחד לביצים, רוצה לשחוט אותם ביום טוב, אסור לך לשחוט אותם ביום טוב. תמות, תמות. אין לך רשות לשחוט אותה. אבל אתה יכול, רק להשאיר אותה, תצאים מעליה, שלא יגעו בה, שלא יקרה, זה אפשר. אבל לא שהוא ישחט אותה ביום טוב, זה אסור. למה זה מוקצה? אבל מורם חולק, הרמה חולק. זה מחלוקת הלשונים. הרי והרמה פסקו שאסור. גם כתב שאלתו דרווחי גאון, כתב שאסור. לעומתו, דעת ראשי, רבנו תם, ועוד סוברים שזה מותר. מחלוקת. מרן פסק כמו הרי והרמב"ם, כמו שיטתו, תמיד. הוא פסק הרי והרמב"ם. הרמ"א פסק כמו הראשי ורבנו תם, שזה מותר. מותר לשחוט בהמה, ביום טוב, אפילו בהמה מיוחדת לחלבה, או תרנגולת לביצים. אף על פי כן, מותר לשחוט אותם. כך סובר הרמ"א. במקרה שכזה, שיש בהמה מסוכנת, או עוף מסוכן. הוא פוחד שימותו, הוא רוצה לשחוט אותם, הוא רוצה שימותו. לדעת מרן, אסור, אמרנו. לדעת הרמה מותר. לכן נביא שוחט אשכנזי. והנה, לפי דעת הרמה, שאתה סומך על הרמה תמיד. יאללה, תשחט לי את הבהמה הזאת. אבל שלא יפסיד את ממונו, שלא יפסיד, זה מותר. כמה שהוא עושה את זה בשביל על ידי אותו שתובש למותר. למה סוברים שזה אסור קבלנו ראות מרן? אין לנו ברירה. אבל זה אשכנזי, הוא לא קבל דעת מרן. הוא יש לך דעת רמה. הוא אין השחט אותה. יביא שחט אשכנזי, אשכנזי אחד, דעת שחט. אז יכול להיות לשחוט. יש דברים כאלה, הרבה דברים. למשל, יש בהלכות שחטות וטרפות, יש הרבה דינים שאסור במקום מפסד מועט ומותר במקום מפסד מרובה.
למה יש מחלוקת הפוסקים, ולאי אפשר להכריע ביניהם, אז פסקו הפוסקים, בן מרן, בן ברמה, שניהם, במקום הפסד מרובה מותר, הפסד מועט אסור. מה זה הפסד מרובה? תלוי במי ששואל את השאלה הזאת. אם בא אדם עשיר, יש תלדו של תנגולים, תוצאה שלו תנגולת אחת אמרה, מה? זה נקרא שמוע הפסד מועט. אבל אם זה עני מסכן, תפיח ברבה תנגולת אחת, עד שבא מסכן עליה, שחט אותה, יש לה הבעיה הזאת. זה הפסד מרובה, בשביל עני זה מסכן, זה פסד מרובה. מתירים לו. עכשיו, אם אחד עשיר, שאין לו הדבר הזה, המקרה הזה, ועשו לו, אמרו, אתה סד מעט, בשבילך זה לא כלום. יכול לצאת את זה לעני, ושיוכל אותה, אם אדם שלו, פיכו דבר השפעה, תראה, זה לעני. בשבילו, הוא ילך שאתה חכם, יגיד שזה מותר. למה, זה הפסד מרבה בשבילו. מותר לעשות ככה או לא? הסכימה האחרונה שזה מותר. יכולים לעשות ככה. יש הרבה דברים, יש מחלוקת מרן והרמה. יכולים לעשות לסדה כולה. למשל, אשכנזי, בשל תפשיל בפסח, במרק נגיד, למשל מרק ירקות, בתוך המרק מצא חטא אחת שעדה לא נתפקעה. היא נתפקעה, זה שבע חמץ, זה ישפוך את הכל. אבל לא נתפקעה החטא, זה עדיין לא ברור של חמץ, זה ספק חמץ. לדעת הרמה, אסור. לדעת מרן, זה מותר. אז לכן, אם קרה הדבר הזה אצל אשכנזי, מצא את החטא הזאת, אבל לא נתפקעה. מותר שיתן את זה לספרדי. למה, לחבר לשפוך אותו? בוא אלא, בשבילך מרן, הכלב משמודת, תקח את מרן. יאללה, תאכל את זה. מותר אחד, יקחו ענבים ויסבעו. כל דבר שיש בו מחלוקת, מהעניינים האלה, הולכים אחרי המקל, אם זה אשכנזי, אם זה ספרדי. לכן כתוב במשנה, אדם יש לו יונים. צריך להכין אותם מערב יום טוב, יש לשובח מלא יונים. צריך להכין את זה, זאת העיינה, מחר אני אשחט אותה. אם לא הכין אותה מעוד יום, זה אסור לשחט אותה. אפילו מתערבה ואחרות, כולם אסורים. כמו ביצה שנולדה ביום טוב, גם כן, אסור לאכול אותה, מתערבה ואחרות, אפילו אלף לבטיל. למה זה דבר שיש לו מתירים? היום אסור מחניים מותר. דבר שיש לו מתירים אפילו באלף לבטים. וזה אין הפרש. בין שבת בין יום טוב. ביתה שנולדה בשבת, גם כן דינה ככה. שאסור לאכול אותה. והיא מתערבה, אפילו מתערבה באלף בתים, הכל אסורים. נגיד למשל, יש לו משרתת, טמבלית, לא יודעת שזה אסור. נולדה, תראה, תנגולת ביתה. לקחה את זאת, דבר על אותה ביצה, לקחה ותשם אותה בתוך ארגז מלא ביצים. ולא יודע איפה, לא יודע, כולם אסורות. למה יחכה עד מחר, יאכל את זה. זה לא נאסר לעונמית שהתורה חסה מהמנם של ישראל. מחר תאכל, יאכל את זה. למה תאכל את זה באיסור על ידי ביטול? מחר תאכל את זה בשופי, בלי ביטול. טוב, מה זה דבר? פרקי אבות, נסיים בזה. רבי יוסי אומר, כל המכבד את התורה, גופו מכבוד על הבריות. וכל המחלל את התורה, גופו מחלל על הבריות. רבי יוסי, היה בני ונדב ברחב, שאבא שלהם צבע עליהם, שלא ישתו יין, וכולם היו נזהרים. כל מה שצווה עליהם אביהם, יונתן ברחב, היו מקיימים כדבריו. והתנבע עליהם ירמיהו נבואות טובות, למה שזכו לקבל פני ההורים שלהם. הוא רבי יוסי, שאומר עליו בגמרא, נמוקו עמו. נמוקו עמו, שכל מה שהוא אומר, הלכה כמותו. החולק על חבריו, מי חבריו? רבי מאיר, רבי שמעון, רבי יהודה, רבי אלעזר, חולק על אחד מהם, הלכה כמותו. חולק על רבי מאיר, אני כבר אחר רבי יוסי. חולק על רבי יהודה, הלכה כרבי יוסי.
הדרך כלל משעור, אחר כך בזה. כל כך היה חכם גדול, הקו שלו היה קו ישר. ותכן, זה חכמי התלמוד פוסקים. הולכים אחריו. למה רבי יוסי למוקו עמו, וזה למוקו עמו, הטעם שלו והגיון שלו היה ישר. לכן פוסקים אחר כך מתחיל. מסופר עליו, הייתה לו אישה, לא הייתה, לא הייתה אישה טובה, אישה רעת מעללים. תחשת אותו בזלזול. תלך פעם אצלו, בעזב מן עזריה. וראה איך שהיא מתנהגת. אמר לו, זאת לא מתאימה לך. אין לך איזה אישה של חיל. מה לך, תקעה אישה כזאת, שהיא מזלזלת, שבכלל לדעת הערך שלך. אמר, מה עשה? אני חייב לה כתובה. כתובה, הרבה כסף, יש שם הרבה. ואני לא יכול, אין לי כסף. אז יש לה בשביל הכתובה. אמר, אני אתן לך. אלעזב הזה היה עשיר. אני אתן לך. נותן לו הלוואה, ורק גרש אותה. גרש אותה, את הפגישה הזאת, אחרי שחתנה עם עבר. לא מצא מי שיקח אותה, גרושה, מי ייקח אותה. החבר אחד, יאללה, אין לו, עשה אחלם בלש, לקח אותה. והיה כל יום מסתובב בשביל לקחת צדקה, בשביל להתפרנס, איפה יוכל? סומם, אז כדי, אין לו עבודה. היה לוקח אותה והיא מסתובבת עמו בדרכים בשביל שיסתיק פת לחם. ככה, אין לה מזל, תפשה, אין לה מזל. יום אחד, רבי יוסי עובר, רואה שניים מתקוטטים. זה הבעל ואשתו. אשתו לשעבר, עם זה הסומה. שאל, למה מתקוטטים? אמרו, בני שהיא יודעת שהוא גר ברחוב הזה. היא לא רוצה לעבוד דרך הרחוב הזה, רוצה רק במקומות אחרים. והיה מכה אותה. למה לא עובר ברחוב הזה? ברחוב הזה רחב יאי, שומע שירים. תקחי אותי שם. והיא לא הייתה לוקחת אותו. והיו מתקוצצים. רב איתה, מכה אותה. אמר, כתוב בסתר אחד הוא תענם. פעם אחת הוא תענם אשתו. אפילו עכשיו היא לא אשתו, רחם עליה. חבל, תקבו על ידי בושות כאלה. הבטיח לה, שלח, להודיע לה, ויפרנס אותה כל חגיה. היום אני שילם לה, מדי שבוע בשבוע, כל הפרנסה שלה. בשביל שלא יתפזו, ומשל אחד הוא תענם. איזה אישה שהייתה רעה, לא הייתה בסדר. והוא גרש אותה בשביל זה. ואפי כן, בדאור רעמנות לבו. והיה שולח לה מדי שבוע בשבוע, פרנסה שלה, כדי שלא יתבייש. הוא אומר לנו, דברי חוכמה, מכבד את התורה, כפי מכבד על הבריות. יש מכבד תורה, יש בו שני משמעות. משמעות התורה עצמה. עובר ספר תורה, עושים אותו, הוא עומד מנקומתו. כמו שהגמרא אומרת, בפניה, טוב די העומדים, בפניה, נכון שכן? מי שאותו מחכם, שתק תורה, צריך לעמוד לפניו. פני סבא את הכל, אתה פני זקן. כל שכן לפניה, לפי ספר תורה. כשעובר ספר תורה, לוקחים אותו מכל מקום, צריך לעמוד מלקומתו, אסור לו לשבת, זה כבוד התורה. גם כן אותו דבר, אדם שיושב, בעל ידו מונח ספר תורה על הכיסא ההוא, מה, אתה תבין את ספר תורה שאתה יושב יחד איתו? אם הוא גבוה, מותר. אבל אם הוא באותו מעמד, באותו כיסא, באותו ספסל, אסור. זה כבוד התורה, מכבד את התורה. לא רק ספר תורה. אפילו ספרי קודש אחרים, תנ״ך הוא ספר אחר של קדושה. דענו מהתלמוד, נגיד גמרא, מסכת גמרא, יישאר על הספסל והוא יושב על ידו, לא יעשה כך. ירים אותו, ישים אותו במקום אחר, במקום גבוה, והוא יושב במקום נמוך. זה כבוד התורה. כמו נכבד את התורה, גופו מכבד על הבריות. מי שמחלל את התורה, גופו מכבד על הבריות. נונה כבוד בתורה. ספר לבסף חיים, היה חפץ חיים, הוא אומר כך, היה איש אחד שהיה לו ספרייה בבית שלו,
ספרייה, ספרים, ספרי קודש. והיינו ילדים קטנים, והם ישבו אותם שם על הסיר, סיר לילה, ששם על יד ספר תורה, זה אסור. כתוב שעה ארוך, זה אסור. והוא לא היה, לא שומע, היה מתיר. לא עברו ימים, הוא מת, ולשים, בתירות גבייתו. זה מחליל את התורה, גפו מחליל על הבריאות. גמרא בסנהדרין, דף מ"ד, מספרת מעשה. מעשה בחכם גדול אחד. שקרא בשנה שמשתם לחכמים, בימי תלמידים. הרב גדול הזה נפטר באיזה יום אחד. בעירו היה אדם מוכס, משגיח על המכס, והיה איש רע, רע בליעד. כותב ראשי, היה רשע. והנה, גם הוא מת באותו היום. ממש, באותו היום מת אותו החכם, מת גם כן האיש הזה. והוציאו את המטות שלהם ביחד. מטה של החכם והמטה של המוכס. אחרי המטה של המוכס, לא בא אף אחד. כולם שונאים אותו. רק הקרובים שלו, קרובי המשפחה. אחיו, דודו, בן דודו, זה הכל. ושל החכם, הוא הרבה ללוות אותו. כולם, חכם גדול, כולם מלווים אותו. מאות, אלפים. והנה, רק הגיעו להר הזיתים, יש שם להקה של פלסטינים, פלסטינים, אבו מוסא יש להם, היה להם חגיגה, ורצו לפגוע ביהודים. והיהודים פחדו על נפשם. זרקו, שמו את המטוס וברחו. ברחו. עד שהלכו אל הרשעים האלה, הלכו לגיהנם, כן, חזרו לאט לאט, חזרו לטפל בהם, לקבור אותם. והתחלפו להם המטות. מטה של החכם חשבו שזה המטה של המוכס. המטה של המוכס חשבו שזה החכם. ויש שם תלמיד שהוא התחבא אחרי הקלעים, וידע את האמת, והיה צועק, זה לא זה, זה זה, זה. לא שמעו לו. כל מה שאמר לא שמעו לו. את המטה של החכם קברו אותו קרובי המוכס. רק קרובים הלכו אחריו וקברו אותו. הוא לא יספיד ולא שום דבר, הוא המוכס. והמטה של החכם חשבו אותו מוכס. קראו אותו מוכס. המוכס חשבו אותו זה החכם. הלכו עליו כל האלפים, הספידו אותו, ברחו עליו. עשו לו כבוד גדול במטה שלו. ואותו התלמיד יהיה בצער גדול. למה אני אעשה דבר כזה? רבו נקבר בביזיון. והוא הרשע נקבר בכבוד גדול. הוא יהיה בצער גדול. טענה. מלבשר שלו, טענה. בלילה ולא בחלום. הרב שלו. תלמידי, אל תסתער. הווי ויהיו, היית ראוי, הייתי מראה לך איזה גרעי דין נמצא. איך אני שמח. איך אני שמח. ואותו מוכס, שמו אותו בגיהנם. אם היית ראוי, היית מראה לך את הכל. אבל זה אפשר להראות לך, זה חי, חי, זה כבר. ולמה קרה לך דבר כזה, שואל אותו? אומר, אני הגיע לי עוון אחד. פעם בזוז תלמיד חכם אחד, ואני לא מחיתי. הייתי צריך למחות בידם, שאסור לדבר איתם לחכם. ושכבר שלא מחיתי, אני אשאו אותו בשמיים, שלא יקווה כמו באדם. כי המחליל את התורה סופו גבוה מחליל על הבריאות. ואותו מוכס, היה משהו אחר. הוא עשה שעובדה פעם אחת, לשר העיר. והזמין כמה, השר הזמין כמה מפליה גדולה, פמליה שלו, וזה הכין שעובדה גדולה. ברגע האחרון, אמר לו השר העיר, הוא אנוס שלא יכול לבוא, הוא הולך ללכת למקום אחר, ונשאר לו סעודה. מה היה שם בסעודה? נשאר ללכת לישיבה אחת, כולם עניים, כולם כן, תלמידי חכמים. בא, הכיל אותם. בואו תאכלו. אכלו על הכיס סחבו. כשר, הכל טוב. ישבו, אכלו ושתו, וברכו ברכת המזון, וזו הייתה הזכות היחידה שהייתה לו. לכן זכה לכל הכבוד הגדול הזה שראית. כל דבר ודבר נעשה במדע ושכן ובצורה.
מכבד תורה, גופו מכבד על הבריאות. מחלל תורה, גופו מעולה על הבריאות. היה רב גדול אחד, קראו לו רבי צמח צרפתי. הוריו היו מצרפת, והוא היה בתוניס. תוניס הייתה עיר של חכמים ושל סופרים. והוא היה רבם של העיר, רב העיר. והיה תלמיד חכם עצום, שכתן גדול. היה ספר שמו מריטת, שוט מריטת. מה זה מריטת? רבי ימטוב סיילון, היה תלמידו של מרן. ויש שם שלוש תשובות, כמו כל ספר שלוש תשובות. כן, הוא היה לומד בו הרבה, והיה לידו הרבה קשור עליו. בקושות. זה לא נכון. בביר היה והיה גמרא במקום פלוני. זה טעות. יש פרש ברמב"ם להפך. זה ככה. והיה כותב בגניונות. והיה חותם צץ ופרח. צץ, צמח צרפתי. ככה שמו. מקום אחד, צץ ודח. היה כתוב שמה, המדפיס, מדפיס את זה אחרי פטירתו של הרב. כתוב שם, פה חסר שאכלו העכברים. עכברים, ליד להם כתב יד, אכלו ממנו, נקסו ממנו. כתב על זה, מה יש לכתוב על זה? נכון עכברים, מה יכתוב על זה? אמר, אני עכברי רשעינן הוא. דאכלי משופרי שופרי, מניחו יתרם, הנדחה והסולעה. אני כל אותם, כמו שמקשה עליהם, זה הנדחה והסולעה. ופה אכלו משופרים שופרים, היה הכי טוב, היה הכי דבר סוג הדבר הזה, הכי חשוב אכלו אותו. זה בדיוק אותה. והיה עליו שלום, שקדן גדול, באמת כל לילה, עד שעה מאוחרת, עד שלוש, עד ארבע, משכת אותו הסוגיה, היה חריף גדול, חכם גדול. יום אחד, היה יום חורפי, והיה רוח של עפות בחוץ. והוא פתח אולי איזה חלון, נכבר לו האור. שאל אבו, הוא היה חשוך, רוצה ללמוד, הוא יכול ללמוד. מה לעשות? על ידו, על יד הבית שלו, הייתה מאפייה. מאפייה של גוי. ושם היה ישן, הפועל של המאפייה, היה ישן בתוך המאפייה. וקם בכל יום בבוקר, מוקדם, בשעה שלוש, מכין את הבצק, מכין את הכל, בשביל האפייה. אז הוא יודע שזה לנשמה. קם הרב, דפק על הדלת. זה היה שם אחרי הדלת קורה כבדה. שלא יבואו גנבים, שלא יבואו שודדים. שם אחרי הדלת שאי אפשר לפתוח את הדלת. הרב דפק על הדלת. מי שאל? אני סמח צרפתי. אתה הרב? מה אני עושה? חביבי, תפתח לי, אני אגיד לך מה אני עושה. פתח לו. יש לי, הנה הנר, נכבה לי, אין נר. תעשי לי אותו, תדלק לי אותו, תדליק לי אותו. טוב, נדליק לך. תנור בוער. הוא הכניס לי בתוך התנור, נדליק אותה ונתן לו. הרב, לקח את הנר, ויצא החוצה, ולכת לביתו. פתאום באה רוח אחת, חבלו את הנר עוד פעם. חזר עוד פעם. עוד פעם דפק. תעשה את זה, נכבה לי הנר. אתה מטריח אותי, להזיז את הקורה הזאת, זה כבד, זה קשה עליי. ובכל זאת, למען לך אני אפתח. פתח, הדליק לו את זה עוד פעם. טוב, תודה רבה. הוא הלך, הלך עוד פעם, שתי פסיעות, ברוח, יאללה, כבדו את זה. שלוש פעמים, כל פעם מכבדו את זה. וכל פעם מבקש ממנו סליחה וזה, תחנן לו שידליק לו. בפעם השלישית אמר לו, הפעם אני לוקח את זה. אתה לא יודע לתפוס את הנר כמו בן אדם, ברוח תקבל לך, אני יודע איך לעשות. הוא חסה אותו בכובע שלו, וזה הגיע הנר בשנו לבית שלו. עכשיו אתה יכול ללמוד, תברך אותי. אמרו, אני מברך אותך. תזכה לעושר וכבוד, כמו במשקל הקורה הכבדה הזאת, כל פעם הוצאת אותה. טוב, נגמר, נשכח את הדבר. הרב, המשיך ללמוד, כרגיל,
הגיע סימן שהרב נדר נדר שיסע לארץ ישראל. אז אמר להם, רבותיי, אני זכרתי וסבתי, אין לי כוח עוד להמשיך, תתני רשות שאני אסע לארץ ישראל. מדבר עם הוועד הקהילה. מתחיל להתחיל להסיר בו, לא, תעזוב אותנו, עמי, נטשת מעט אסון. אבל זה נחוש. מנוי וגמור, עשיתי נדר, גמרנו, קרח עליך. ראו ככה, אמרו לו, רבנו, אתה צודק. כן, דוו אותו, עשו לו כבוד גדול, בסיבת פרידה, שנפרדו ממנו, בצער נפרדו ממנו. אבל מה לעשות? דבר אחר, איך ראי? הרב לקח דרכו ונסע. איפה היה דרך לנסוע, קודם נוסעים לאיסטנבול, טורקיה. ומשם נוסעים לארץ ישראל. יש אונייה שמה שנוסע מאיסטנבול לארץ ישראל. אז הוא נסע קודם לאיסטנבול. הסתתרח שמה באיזה מלון, ומחרת הוא הולך להתפלל. חזר מהתפילה, בית כנסת, פתאום רואה להקה שירה של גויים, ערבים כולם. כולם שם פס, פס זה תרבוש, כן? ובאמצע עובר אחד, מכובד, יש לו אבנט, רקום זהב, כן? מכובד, כולם חבדים אותו. לא יודע מי זה. פתאום רואה שהוא עוזב את השיירה, הוא בא אליו. לוקח את ידו ונושק אותה. אמרו, מי אתה? מי כבודו? מי כבודו? אתה לא מכיר אותי? לא, אדוני, לא מכיר. אני הפועל שהייתי עובד במאפייה, ודקתי לך את הנר אותו היום שלוש פעמים. אתה זוכר? זה אני. ותראה, אדוני, אני לא תכבד אותי. תבוא אליי הביתה, אתן לך מה שאפשר לכם לאכול, מעט פירות, מעט זה, ואני אספר לך את הסיפור שלי. איך נהייתי עשיר? טוב, אקח אותו. הגיע לבית, אצלו, אתן לו כמה פירות לאכול, אחר כך אני אספר. אדוני, אתה זוכר שספרת לי שאני אהיה עשיר כמו הקורה הכבדה שהייתה אחרי הדלת? אתה זוכר? וכן, אני זוכר את זה. כן, בוא אספר לך מה היה. אחרי שבוע אחד מזה, עבר איש אחד, עשיר גדול אחד, תפס אותי בדרך. כמה אתה מרוויח ביום? אמרתי לו, 2 פרנק. אמרתי לך, 10 פרנק. תבוא תעבוד אצלי. חודשיים, יש לך עבודה אצלי. מהבוקר עד הערב. טוב, אני אבוא, עבוד. קשר לו את הפנים של העיניים שלו, שלא רואה כלום, אמר לו, הולך אחריי. היה תפס אותו והולך אחריו. כמו איזה עבר, הולך אחריו. הגיע לאיזה בית אחד, אמר לו, עשי לו את המטפחת, תשמע, אתה רואה פה, יש מחסן, יש שם כמה שקים של יהלומים. הכל עם מרגליות. אבל יש צבע אדום, יש צבע כחול, צבע ירוק, של הצהוב, אני רוצה שתזמן אותם. תשים את כל האדום לבד, כל הצהוב לבד, ירוק לבד, זה העבודה שלך. מהבוקר עד הערב. ואתה יש תגמור, אני אשחרר אותך. טוב, כך עשה. יושב, כל העבודה שלו, לא ככה, כולם מרגליות. זה אדום, זה ירוק, הוא ממנו את כל אחד, בשקית, שק מיוחד. כל יום עובד ככה שעה 4. המשיך עבודה כזאת, חודשיים. תראה כמה מרגליות היו. אחר כך, שלח אותו הביתה, תלך. כל יום היה בא, לוקח אותו, קושר לו את העיניים שלו, שלא ידע איפה זה, ושם מוציא לו את המטבעת הזאת מעיניו, שיעבוד. כך עבר חודשיים. הוא אומר, אחר כך חזרתי לעבודה שלי. אופה, לעבודה שלי. והנה, יום אחד אני הולך, רואה התקהלות. על יד בית אחד. התקהלות. שאלתי, מה התקהלות? אמרו, זה בעל הבית הזה, מת ופה פתאומי. והממשלה תפסה את הבניין שלו, נמכור את הבניין בבחירה פומבית. נמכור את הבניין. עוד מעט יבוא הקצין שמונע על הדבר הזה, שימכור את הבניין הזה. הוא התחיל לחשוב, אולי זה הבניין הזה, שאני הייתי עובד בו, יש בו מרגליות. אבל
מוכרים את הבניין כמו שמוכרים בניין, לא כמו שמוכרים מגניות. הוא הלך, לבא כסף מכאן, לבא כסף מכאן, מהבעל בית שלו, האופה, בכל מילת הכסף שלו, הלוואות. ועמד שם. התחילו למכור את הבניין, קם אחד אמר, 100,000 דולר, קם שם 120, 130, 140, טוב, 150, אין מי שמוסיף. קם הוא אמר, 160, 160, על האונה, על הדווה, על הטרי, 1, 2, 3. נתנו לו את המסכות, ילך לך תביא את הכסף. שלם להם, וישאר היה למעט חוב, אמר להם, מחר אני אביא לכם את זה. וכך היה. הלך לבא עוד מיהודים שמכירים אותו, ולך שלם. את הכל, והוא רק קבל את המפתח, פתח את הדירה, והלך ראש ישר, ראי ששמע מרטיף. ראית מרטיף? וסקים, סקים מדעים. קחת את הסקים, אלה המרגניות שעבדתי בהם. אלה המרגניות, השרף של גדול. אומר, פחדתי שהדבר יגלה לממשלה, גדולים, אנחנו חייב דירה, אנחנו חייב לך מרגניות. מה עשה לך? לקח רק אחד. נזיז זה לאיזה צורף כסף וזהב, נתן לו בשביל זה 5,000 דולר. רגלית אחת. הלך, חי כמו הפנדי, לבש מחלצות. טוב, אחר כך, כל הסקים האלה, שם עליהם חטים, שעורים, שלא הרגישו בהם, חסה אותם, ונסע לאסטנבול. ושאלו אותו, מה יש לך פה? סקים על חטים. הנה חטים. טוב. נסע לאסטנבול. שם קנה דירות, קנה שכונות, מה שקנה, והתעשר עשר עצמו. הוא כל זה מספר למי? מספר לרב, צבע שרפתי. אמר לו, עכשיו אדוני הרב, כל זה נעשה מהברכה שלך. איפה אתה הולך עכשיו? אני הולך לישראל. ישראל שם כולם עניים, כולם, אין להם שום דבר. איך להתפרנס? אני אתן לך המחאה לבנק שישמע. שיתרחה כל שבוע, כפי מחירך. כמה אתה צריך בשבוע? אמר לו, אני צריך 10 לירות, היה לירות, 10 לירות, אמר לו, 20 לירות אני אתן לך כל שבוע. כתב לו, מחאה, ניקח את זה לבנק, חיי מלאכים עד סוף ימיו. רבי חסמי עשרתי. אכבד את התורה, גופה מכבוד על הברית. גוי זה חבר, אכבד את התורה, מה עשה לו? מה יש לו עם הרב? רק כבוד של התורה, האמין בו. זכר כבוד גדול, אין כבוד אלא כסף וזהב. שנאמר, בוזו כסף, בוזו זהב, כבוד מפקד החמדה. אני אומר לך, אדם שמכבד את התורה, קדוש ברוך הוא שומר לו את הברית ואת החסד. מעשיר אותו. השתבח שמה קדוש ברוך הוא אומר, מישהו מעשיר. לכן, כל הכלי כסף ודיע זהב, כך אומר הקדוש ברוך הוא. אז לכן, כל אדם ואדם יכבד את תלמידי החכמים, יתראה השם יכבד, כמו יהושפט מלך יהודה. היה לעשות תלמיד חכם, יעמד מהכיסא שלו, כיסא מלכותו, מנשק אותו, מחבק אותו, שלום רבי, שלום אדוני, מה בקשתו? שומע ממנו דבר, אז תכף ממלא את מה שהוא מבקש ממנו. כך היה מכבד. עליו אמרו את הפסוק הזה, יראה השם יכבד, מכבד את התורה. כל זה מכבד את התורה, כפה מכבד על הבריאות. מחנה בקשה אומר, לכם זה קצת נאמר, מה עצות כה, מלי תורה ועליר. מי שבירך אבותינו קדושים וטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה אהרון, של דוד ושלמה, ויברך וישמור וינצור ויעזור לכל הקהל הקדוש הזה, אלה שנמצאים כאן, ואלה ששמעו את השיעור דרך הלוויין. מקד העלמא יברך את חון, זכי את חון, שם חוסר את חון, וחום כוסרה דאגתה. ימים לדדוי בשעתכם, מגיעים בעדכם, ועוסקה שנמו עליכם, אדומה אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם, 1,000 פעמים, וברך אתכם, תזכו לשנים רבות, נעמות של טובות, ואתם מדבקים באדומה אלוהיכם, חיים כולכם היום.